אנחנו הגענו לסימן קסו, סיף וו. זה סיף מאוד מאוד חשוב מבחינה הלכתית. זה הדין של פת, אבה וכסלו. פת, אבה וכסלו, יש לזה דין שהוא לא לחם, וגם לא עוגה. אז צריך פה להבין מה הגדרה של פת אבה וכסלו, ומה הדין לפת וכסלו. אני כבר אקדים מה שכתוב בסעיף זין, מה זה פת אבה וכסלו, אבל נעשה את זה אחרי, אבל נגיד קודם כל בקיצור, שדן מה אנחנו מדברים. אז השולחן ערוך אומר שיש לנו שלושה סוגים של פת אבה וכסלו. מה עם שלושת הסוגים? אז מה פרש המילה כיסנין? כיסנין זה בא מלשון כיס. מילוי. עם כיס. אז פת הבא בכיסנין, הפירוש הראשון, הוא פת ששמים בו מילוי. כן? ששמים בו אגוזים, דבש, כן? העיסה היא עיסה חמינה, עשויה מקמח ומים, וכשאתה שם את זה בתנור, אתה ממלא את זה, אתה עושה בו כיס. ואתה ממלא בכיס כל מיני דבר. זה סוג אחד. סוג שני, זה עיסה שלא לשו אותה רק עם מים, אלא שמו בו גם סוכר ובפירות, מיץ תפוזים, או ענבים, או מיץ ענבים, או יין. עשו את העיסה עם משקים נוספים, לא רק עם מים. זה גם פירוש אחר של פת אבה וכסלו. מה הקשר עם המילה כסלו, זה אני לא יודע לפי פירוש זה. יש עוד פירוש אחר, שזה בא מלשון לקוס. זה פת שהיא מאוד מאוד דקה, כמו מצות. פת שהיא מאוד דקה, גם זה אחד מהסוגים של פת אבה וכסלו. עכשיו, מה מברכים על פת אבה וכסלו? מצד אחד זה דומה ללחם. למה זה דומה ללחם? כי יש פה עיסה, אין? יש פה בסוג הראשון, יש עיסה שנילושה עם מים, רק הוספת דברים. לפי הפירוש השני, זה גם עיסה, אין? אלא במקום מים, זה נילשת עם משהו אחר. זה דומה ללחם, אבל זה יותר מתוק. והמצה, הדבר הפת הדק מאוד, זה דומה ללחם, רק שלא נתנו לעיסה לעלות. אבל במהות זה קמח ומים. כן, הדברים האלו הם לא לחם מצד אחד, כי זה לא לחם הרגיל שאנשים אוכלים. זה קצת דומה למשהו מתוק וטעים, כמין עוגה. אבל זה לא גם, זה לא רק עוגה, כי סוף סוף יש בזה עיסה. והדין של פת אבה וכסלו הוא שתלוי כמה אתה אוכל. אם אתה אוכל מעט, הברכה היא בורא מיני מזונות. אתה אוכל הרבה, הברכה היא המוציא בברכת המזון. אז מה נקרא מעט, מה נקרא הרבה, מה הכללים בזה? זה מה שאנחנו הולכים לראות בסעיף וו. יש בזה הרבה, הרבה ויכוחים, הרבה עניינים, הדברים. הרבה דעות בראשונים, באחרונים, פת אבה וכסלו, סיפה. פת אבה וכסלו. מברך עליו בורא מיני מזונות. זה סיפה, כן? יש לך סיפה? קוסה מחד, סיפה. כן, פת אבה וכסלו. זה לאט מה שאנחנו עושים, ואין כל זה אנחנו מתקדמים. ברוך השם, ברוך השם. פת אבה וכסלו, מברך עליו בורא מיני מזונות, ולאחריו ברכה אחת מאל שלום. זה כמו עוגה, מזונות ועל המכנה. ואם אכל ממנו שיעור שאחרים רגילים לקבוע עליו, אף על פי שהוא לא שבע ממנו, מברך עליו המוציא וברכת המזון. אז הוא לא אומר מהו השיעור הזה, אבל הוא אומר לנו שאם הוא אכל שיעור, שאנשים שאוכלים את זה, כנראה מהכוונה לבד, אוכלים רק מזה.
זה כמות מכובדת שקובעים סעודה על כך, אף על פי שהוא לא סבא ממנו, זה לא הסביע אותו. אז למה הוא כותב שאף על פי שלא סבא ממנו? כי בלחם עצמו, החיוב מן התורה לברר ברכת המזון, הוא רק אם הוא סבא. שנאמר, ואכלת, וסבאת, וברכת את השם אלוקיך. ועם ישראל החמירו על עצמם, שגבר מברר ברכת המזון על כזית. אבל מן התורה, החיוב הוא בסביעה. לכן, כשאתה רוצה להשוות פת הבא בכסנין ללחם, אתה יכול לחשוב רק עם סבא, שזה דומה לדין תורה, אז יש לי ספק בתורה, שאם אתה מחשיב את זה כלחם, חיה מן התורה בברכת המזון. רק אז יש חובה לברך ברכת המזון. רבי הלכה חושב שיש חושבים ככה גם הלכה למעשה, אבל המחבר פסק לא צריך סביעה. מספיק שיעור גדול. מה זה השיעור הגדול הזה? מה שמקובל הוא זה כמות של 3-4 ביצים. זאת אומרת, שיעור של סעודה. מה זאת אומרת? בגרמים זה משהו כמו 200 גרם, כן? כי ביצה זה 50, 3-4 אז אנחנו סביב ברכות להקל, אז צריך לאכול 200 גרם מפת הבא בכסנין כדי להתחייב במוציא ובברכת המזון. זה מה שכתוב בו. זה 3 רוגלחים או 4 רוגלחים? 3 רוגלחים או 4 רוגלחים, משהו כזה, נכון? תלוי כמה גודל במשקל שלהם. אם אני אוכל 4 רוגלחים, אני מברך המוציא? כן. זה קודם כל לא בריא. אתה יכול לאכול, אני אחד אוכל. אם לא התכוונתי לאכולה, לא התחלתי עם אחד והתחלתי להוסיף, צריך לטעות. הוא מדבר על זה, השולחן ערוך, תראה. יש המשך. אז אם מתחילה בדיוק מה שאתה שואל, היה בדעתו לאכול ממנו מעט, הוא בירר בורא מן המזונות, קודם כל בירר מן המזונות, הוא חשב שאוכל רק רוגלח אחד. ואחרי שהוא אכל אחד, נפתח התיאבון. אחרי שיעור שכם קובעים עליו, יברך עליה ברכת המזון, אף על פי שלא בירך המוציא. תחילה. זה כמו עם הפיצה. מה? זה כמו עם הפיצה. פיצה? על שתיים זה מסונות יותר משתיים זה מוציא. נכון, כן. פיצה זה לא המוציא? תלוי איזה פיצה באמת, כן? זה תלוי איזה פיצה נדבר על זה אחר כך, אין, זה שאלה מאוד מאוד טובה, אין, אבל אנחנו נדבר על זה, זה תלוי איך העיסה נעשית. אין. ואם אכל שיעור שאחרים אין קובעים עליו, אף על פי שהוא קובע עליו, אין. זאת אומרת, אכל שיעור שאחרים אין קובעים עליו, אנחנו קוראים לזה פחות מ3-4 ביצים, אף על פי שהוא קובע עליו, אף על פי שבשבילו זה הסעודה שלו, זה הארוחה שלו, ערב טוב. אין המברך אלא בורא מיני מזונות וברכה אחת מעין שלוש ובטלה דעתו אצל כל אדם. אם כן, בקריאה פשוטה של השולחן ערוך, ואנחנו נראה שהדברים קצת מורכבים יותר, אפשר להגיד הלכה פשוטה מאוד, אכלת מזונות פחות אכלת את הפת הבא בכסנין, פחות מ-50-200 גרם, אתה עושה מזונות ועל המחיה, אכלת יותר מ-200 גרם, כן, עדיף לא לאכול ב-150-200, כי אז תכנסים בספק, אבל סוף סוף בספק אנחנו נקל, אבל אכלת יותר מ-200 גרם, אתה תברך המוציא וברכת המזון. עכשיו, יש פה בעיה גדולה, שלכאורה בבית יוסף הוא כתב משהו אחר. הוא כתב משהו אחר. אז יש כולם מקשים על הבית יוסף, המגן אברהם נותן פירוש הפלא ופלא. אז הבית יוסף כן הביא שיש דעות שאומרים אם אדם קבע סעודה, צריך לברך על זה מזונות וברכת המזון. אמר לא, הלכה היא לא ככה. ככה הוא כתב. הלכה הוא
צריך שיעור שאחרים קובעים עליו, לא שיעור שהוא קובע עליו. זאת אומרת, זה לא תלוי בכל אדם ואדם מה הוא. זה שיעורים שהם דומים לכולם. אתה גדול, אתה קטן, אתה מבוגר, אתה צעיר, לא משנה. כמובן שנביא, תראו אחר כך עבור הלכה, אומר אחרת, אבל ודאי שאדם זקן אוכל פחות מבחור בגיל 18. יש לי ילד שיכול לאכול לחם שלם. לעינה. מה? נכון. אני חושב שגם עשיתי, אכלתי גם ככה, כן. אני אוכל. ישירה במיוחד. אז ככה. אז בשבילו, מה זה סעודה? זה ככה. ובשביל אדם אחר, סעודה זה ככה. אבל לכאורה השולחן ערוך פוסק שזה לא תלוי באדם, זה תלוי באיזשהו שיעור, שיעור מקובל. אם זה היה ככה, יש קצת קושי, למה הוא לא כתב 3-4 ביצים, שאנחנו נדע. עם כל זה, הוא השאיר איזשהו שיעור שתלוי במציאות האנושית. זה מעניין, מנסים להסביר את זה אחר כך. אבל, לבסוף, אחרי שהוא הביא את הדעות השונות ואמר איך שהוא חושב, הוא כותב, לא עניין הלכה. עניין הלכה. כיוון דספיקה ובידי דרבנן הוא, שספק בדין דרבנן, נקטינן כדברי עקות וכולם להקל. לא, זה לא זה, כן. אז זה היה בסיף זין, שהוא כתב על שלושה סוגים, שהסברתי בתחילת השיעור, שלושה סוגים של מזונות, של פת הבא בקיסטין. אז בכולם זה ספק, אז אנחנו מברכים בורא מיני מזונות. בין כיסים שמעלים אותם בדבש ושקדים, זה היה הסוג הראשון, עיסה רגילה ששמת בזה דבש ושקדים. בין עיסה שבו עומד פירות, עיסה שבלישה שמו בו עומד פירות. אוקיי. או הסוג השני, הביסקוויטים האלה, הדברים שהם דקים. כולם דין פת הבא בקיסטין יש להם. ואינו מברך עליהם המוציא הוא שלוש ברכות, אלא. אם כן, קו הסעודה תועליו, או אחד שיעור שדרך בני אדם לקבוע עליו. אז זה כבר אומר, הדבר השני אנחנו מבינים, זה מה שהוא אמר לפני כן, שאחד שיעור שדרך בני אדם לקבוע עליו. אבל הוא גם כותב, אלא אם כן קבה סעודה תעלך. אפילו שבני אדם לא קובעים סעודה. אפילו שבני אדם. לכאורה זה לא מובן, זה חולק, זה סותר מה שראינו לפני כן, מה שכתוב בשולחן ערוך. אז יש רב רצו לתקן בדברי המחבר. להגיד, לא כתוב או, כתוב או. אלא אם כן קבה סעודתו עליו, ואחד שהוא שדרך בני אדם לקבוע עליו. אבל גם זה לא נכון. כשולחן ערוך פסק, ברגע שאתה אוכל השיעור שרגילים שרגיל לקבוע, אפילו אם אתה בעצמך לא סבעת, צריך לברך. אז אני אביא לכם את הפירוש של המגן אברהם. לפי הפירוש מגן אברהם יש פה חידוש דין גדול וחשוב והגיוני מאוד, וזה מסביר מאוד מאוד יפה. למרות שלא קבעת סעודה. כן. אז הוא אומר, יש פה שני, לא, כשקבע, יש פה שני סוגים של קביעת סעודה. יש אדם שקובע סעודה על פת הבא בקיסטין. הוא אוכל רק רוגל יחיד. זה הסעודה שלו, רוגל יחיד. אז בזה כתב המחבר לפני כן, הוא לא שינה דעתו. זה לא תלוי אם הוא קובע או לא קובע. תלוי אם הוא אכל השיעור, שהוא שיעור גדול. שבשביל בני אדם זה סעודה וזה ארבע ביצים. אבל אם הוא לא אוכל את הפת הבא בקיסטין בלבד, הוא קובע סעודתו עליו. כמו שאנחנו עושים כשאנחנו הולכים לחם. עושים סעודה, יש לחם. עושים המוציא, אוכלים לחם. אחרי שתפוח אדמה, יש דג, בשר, יש שועית, יש פה כמה דברים נוספים.
אז אם אדם היה אוכל רק לחם, אוכל הרבה לחם. אבל אם יש עוד אוכלים אחרים, אוכלים לחם, אבל אוכלים פחות. זה נקרא לקבוע סעודה על הלחם. ואז הוא מפרש למגן אברהם, מה פירוש דברי רבי יוסף אם כן, אלא אם כן קבע סעודתו עליו? שהוא קבע סעודה על פת בבא וכסדית עם דברים אחרים. ואז לפי דעתו לא צריך לאכול שיעור של ארבעה ביצים, אלא אכלת שיעור של ביצה, זה לא שאכלת חתיכה קטנה קטנה, אבל אכלת מה ש... נגיד רוגלך אחד, או נגיד לחמניה אחת מזונות, ואכלת ביחד איזה בורקסה ביצה וחומוס, בדיוק, בורקסה ממש דוגמה טובה, אז אתה קובע סעודה על פת הבא בקיסטי, זה ארוחה שלך. אז תברך על זה, מוציא בברכת המזון. הדברים האלה של המגן אברהם הם מאוד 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 הגיוניים. הם מאוד הגיוניים. אין? כי סך הכל, אין? ההגיוני שאדם שאכל ארוחה, ויש בזה עיסה שבמהות שלה, היא עיסה של לחם, אלא שהוספת משהו, אבל זה לא, זה בדבר, הדברים שמזינים, אין? אין ספק שהבורקס מזין, אין ספק שהלחמניה מזינה, אין? והסימה רגילה. מה זה משנה אם זה היה לחם או לחמניית מזונות? סוף סוף זה אותו דבר, אין? ולכן פוסק המגן אברהם ומביא דבריו המשתבור על ההלכה, שצריך לברך מזונות, המוציא בברכת המזון. אני בעזרת השם, אני נוסע לחוץ לארץ, בסוף השבוע, ואז אני לוקח מטוס. במטוס מקבלים ארוחה. מזונות. ונותן לנו, במהדרין נותן לנו לחמניה מזונות, כדי לא לטרוח ולטעון ידיים. שנטלת עליהם זה רק בשירותים, זה זמן המתנה, זה מפריע להליכה, נכון? זה ממש לא נוח ללכת. אתה, כשאתה צריך לשירותים, אז אין מה לעשות, אם יכולים להתאפק עד שאתה מגיע לזה תעופה מתאפקים בגלל שזה לא נעים. יש תמיד טוב, יש תמיד טוב, וככה. אז באמצע ארוחה, אם זה בתחילת הארוחה, אז משרתים שם, עוברים. זה לא נוח. לכן, הסעודה נותנים לנו פת, הבא וכיסטין, מזונות, לחמניה, כנראה מזונות, גם לפי אחינו האשכנזים שמחמירים יותר בזה, בהגדר. על פי זה זה לא מספיק. על פי זה זה לא מספיק. מה אני עושה? שאני נוסע, אתה לכן את הפטנט. מה שאני עושה, אני אוכל את הכל חוץ מלחמניה. זה דברים כאדמה, זה כל הדברים. סיימתי את זה, אוכל את המזונות. אז המזונות, עכשיו אני לא קבעתי את האוכל שלי על הפת הבא בקיסנין. כי זה לא התחלה. זה לא התחלה, זה בסוף, אפילו כמה דקות אחר כך, כן? אוכל אחר כך את זה, בנבחה. ואם זה בנבחה, אז באמת, בית יוסף, ברור שהוא פסק, ומגן אברהם לא חולק עליו, שאם אתה אוכל את זה לבד, לא... כמו קינוח. לא, כן, לא ביחד, כמו קינוח, אז ודאי שאתה עושה, תבקרך על המוציא, רק אם יש שיעור גדול, לא שיעור, זה שיעור של שני ביצים בערך, הלחמניה הזאת, אתה מכיר אותה, אני רואה, אלא, היא לא כל כך טובה, אבל... זה מעט. זה פה יש ארמנות חמות. יש באמת שעושים מזה רואים. יש ארמנות חמות, אבל הרבי שם. נניח עושים שבע ברכות, מרקים לחמניות שכתוב עליהן. מדבקה של מזונות, זה מטעה. לפי הדבר הזה, לפי המגן אברהם, לפי המשנה ברורה, בוודאי, זה ודאי מטעה. אדם אוכל, הסבתא שלי, עליה השלום, הייתה אומרת ביידיש, אס ויפיג, ובן שיפליג. אס, אס זה לאכול, ובן שם זה לברך. אז יש בזה חרוס, כן? אז אס ויפיג, הוא אוכל כמו חזיר, הוא מבחר כמו ציפור קטן. אז זה בהחלט
לא הגיוני שאתה הולך לסעודה ואוכל לחמניה שדומה מאוד ללחם, סך הכל, אין, עם זינה וכו', ואתה לא עושה. למגן אברהם, הרב עובדיה לא מקבל את זה. הרב עובדיה אומר שעושים מזונות, מוציא ברכת המזון, רק אם אכלת את השיעור. אפשר לסמוך עליו, אבל לפי דעתי, ההיגיון ההלכתי, אני חושב שההיגיון ההלכתי הוא כמו המגן אברהם, ואני חושב שהמחבר לא חולק עליו, כמו שהסברנו פה דברי הבית יוסף, וגם בשולחן ערוך, כשאנחנו נקרא עוד פעם את השולחן ערוך, נראה שכוונת השולחן ערוך זה שאפשר להסביר את זה בדברי השולחן ערוך, כן? אז כל קידוש שעושים כאן, אוכלים שתי בורקסים, זה כבר צריך להנתיר את זה? שלושה. שלושה? כן. כן, שלושה. שני בורקסים ברוגלך. כן, לא. אבל אם עושים, אם מכינים אותם עם מיץ של פרי, זה גם... זה לא משנה, זה פת הבבקיסנים. זה אחד מהסוגים של פת הבבקיסנים. זה בטח מה שהם עושים, הנחמניה הזאת, שבטח עושים אותם עם מי ביצים, אני מניח. להפוך אותה למזונות. כן, כי היא לא כל כך מתוקה. מה? היא לא מתוקה במזונות. לא כל כך מתוקה, אז כנראה שאני לא מבין תמיד מה זה מזונות, אז כנראה שלא שמים בזה מים, ושמים בזה... מיץ. מצפצים או דברים כאלה. זה אפילו כבד קצת. עכשיו, נקרא עוד פעם את השולחן ערוך סיפה, פת הבא בכיסנין מברך על הבורא מן למזונות, ולאחר הברכה אחת מעין שלוש. ואם אחר ממנו, לבד, שיעור שאחרים מגיעים לקבוע עליו, זאת אומרת, לא סבא מציא, אף על פי שהוא לא סבא ממנו, וברך עליו המוציא ברכת המזון. אחר כך הוא כותב, ואם בתחילה היה בדעתו הולך ממנו מעט, הוא בירה בורא למזונות, ואחר כך, אחר שהוא שאחרים קובעים עליו, הוא התכוון לאכול קצת, ויצר הרע שלו הביא אותו לאכול הרבה, יברך עליו ברכת המזון, אף על פי שלא בירך המוציא תחילה. ואם אחר שיעור שאחרים אין קובעים עליו, אף על פי שהוא קובע עליו, הכוונה, אוכל את זה לבד, אחר שיעור שאחרים אין קובעים עליו, אף על פי שהוא קובע עליו. הוא מספיק לו, אין לו בברך, אלא בורא מן המזונות, ברכה אחת מעין שלוש. אבל לפי מה שהסברנו על פי המגן אברהם, אבל אם אכל את זה, מה שגם אחרים קובעים עליו, למה גם אחרים? כי גם אנשים אחרים, אם אוכלים עם בשר ודגים ותפוחי אדמה, אוכלים בזה פחות. אם אוכלים שיעור שכולם קובעים עליו סעודה, בגלל שמלווים את זה עם דברים אחרים, מברך המוציא ברכת המזון. זה הפסיקה של המגן אברהם, של המשנה ברורה, אבל ודאי, מי שעושים בחתונות, סומכים על הרב עובדיה יוסף, מראינו ורבינו, הרב עובדיה יוסף, שלא פירה, לא קיבל את, את ההסבר הזה בדברי הבית יוסף, ואמר, זה לא כתוב בשולחן ערוך, אני אסביר לכם את הדרך של הרב עובדיה. אין, דבר כזה צריך להיות כתוב, לא כתוב. אין? אז אתה מבין, כי פשוטו, אין? אם אחר שיעור שאחרים אין קובעים עליו, אף על פי שהוא קובע עליו, השולחן הוא רביעי, אכל עם דברים אחרים, לא אכל עם דברים אחרים. אתם מוסיפים דברים שלא כתובים, אין? הרב עובדיה לא מקבל את זה. אף על פי שזה הגיוני, לא משנה אם זה הגיוני או לא, זה לא כתוב בשולחן ערוך, אנחנו הולכים אחרי מרן, בית יוסף, ולכן. לכן, אין ספק שמי שבמיוחד ספרדים, אשכנזים יותר קשה. אני חושב, המנהג אשכנז די מקובל. קודם כל הפסיקה של המגן אברהם, היא פסיקה די מחייבת, במיוחד כשהמשנה ברורה פסק כמותו לאחינו האשכנזים. כן? אבל לאחינו הספרדים פחות, זה פחות, פחות. אז מה שקורה בחתונות, יש ודאי על מי לסמוך. אז יש מצב שאותה ארוחה ספרדי הוא מברך המזונות, כן? על אותה ארוחה, אבל האשכנזים מברך המוציא. אני באמת חושב שהיותר נכון במקרה כזה, לא להיכנס בספק ולאכול ולכן. זה מה שאני באמת חושב, שזה אפשרי, מה שצריך לעשות. כי סך הכל, הפסיקה של המגן אברהם היא הגיונית מאוד. הגיונית מאוד. העובי של, אמרנו פת הבא בכיסנין של עובי מסוים.
מאיזה עובי זה מתחיל להיות כאילו פחי? זה לא כתוב. לא כתוב. כמו מצות אשכנזיות, מסקות הדקות. מצות שיש פה בפסח, אז הם מוציאים כל השנה. זה כמו לחם, זה עבה. פיתה. מה? פיתה. זה כמו פיתה. מלוח זה מוציא? לא, מלוח לא. מה הוא עולה? וזה יותר משתברת, שלושה בורקת. מה? יש יותר. מלאווח, לא, אני שכחתי כבר מזמן. השתקנו לקנות את זה. זה גם קשור. כן, גם, כן. זה מאוד חשוב מה שהוא אומר. כל מה שאמרנו פה, כל מה שאמרנו פה, זה מאוד חשוב. זה מאוד שאמרנו פה, בהגדרה של הלחם. בהגדרה של הלחם, בפת הבא בקיסטי, זה שלושת הדברים שאמרנו, כולם אפויים בתנות. אם זה צלוי, זה לא נכנס בפת הבא בקיסנין. או דברים כמו איטריות, שאין להם צורה של לחם בכלל, אני נקרא בהלכת תורית דנעמה, כמה שאתה תאכל, אומרים מזונות, וזה מזונות ומעין שלוש. זה נכון, זה חשוב. זה מטוגן גם לא. אז מטוגן הוא צודק. זה משנה באיזה עובי זה של שמן, זאת אומרת, איזה עומק. בורגס מלא שמן. שמן לא שמים בקושי. כן, שמים בקושי. עוד מעט יש לנו עכשיו את חנוכה, סופגניות. כן, סופגניות ששמים בזה הרבה שמן. זה הרבה שמן. זה פשוט סכנת נפשות. יופי, עכשיו. היה, ראיתי עוד דבר מעניין בדבר הביאור הלכה. הביאור הלכה, הוא טוען דבר מעניין. מה השיעור? אמרנו 4-3 רמה ביצים. אבל זה תלוי למי. אם זה זקנים, שהמין זקן, אין? כולם בשני גרוגלוקים זה בחוץ, בשניהם זה סעודה. אין? זה לא יכולים לאכול יותר. אז מה שנקרא קביעת סעודה, השיעור זה שיעור שמשתנה. זה מאוד קשה לעשות ככה. אם אתה עושה ככה, אז אתה בכלל לא יודע איך לפסוק, כי אתה יודע, זה... אתה דבריך לשיעורים. אבל זה שוב דעתו של המשנה ברורה, שזה דבר מעניין מאוד, שצריכים לקחת בחשבון מין אנשים, יש מין אנשים שאוכלים הרבה, כמו צעירים, אנשים בגיל העמידה, יש אנשים שאוכלים הרבה פחות. זה, צריכים אולי לקחת מין אנשים שעושים דיאטה, אז האם זה סוג בפני עצמו? לכוכב יעקב כן. אה? יש טרנד חדש, לאכול בריא. זה נכון מאוד. זה לא רק מכוכב. זה טרנד בכל העולם, וזה כל כך נכון. הרמב״ם כותב, ללכות דעות, כמה חשוב להיזהר באוכל. הוא אומר שכל אנשים, אנשים חולים בגלל האוכל שהם אוכלים. זה האוכל שהם אוכלים. ובגלל שלא עושים התאמות. זה אומר שמי שעושה התאמות הרבה, אז הוא יכול לאכול מה שהוא רוצה. זה לא כל כך נורא. אבל הוא נסתור, פרק שלם, כל הדברים הלא בריאים, אין. הלא בריאים זה ודאי. אבל הם קשרים. אז מה? הם קשרים, אבל זה אסור לאכול אותם, אם זה לא בריא. אסור לאכול לא בריא, אסור לפגוע. אחר כך אני אספר משהו, אבל אתה לא תשים את זה, אתה תמחוק את זה, כן. אני בעצמי, נכון. פת הבא בקיסנין, מה שהסברנו, אבל בן יעשה את זה בפנים. יש בפרשים פת שעשוי כמין כיסין. אין, זה ממש מסביר את המילה. מלאים אותם דבש וסוכר וגוזים ושקדים וטבלים. אז זה לא מכניס בפיצה, כי הפיצה זה לא דברים מתוקים. כמו זה, כל זה דברים מתוקים. לכן הפיצה זה תלוי על העיסה. אם העיסה רק עם מים, אז זה מוציא מיידית. ואם זה עיסה שנלושה, כמו שאנחנו רואים, ואם הנקראים, כל מיני מאכלים שעלה בזמנו, ויש אומרים, שעיסה שיריבו דבש או שמן או חלב, או מיני טבלין בפאו,
הוא שיטב התערובת, הבפירות, התבלין, בעיקר בעיסה. כן, אם אתה מרגיש שזה מתוק, אז זה, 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 זה מזונות. עכשיו, איך הכל פיצה ככה זה? אז, אז הפיצה זה תלו. הפיצה עם העיסה עצמה היא עשויה עם מים, אז זה מוציא. אפילו אם אתה אוכל רק חתיכה אחת. אם העיסה עצמה היא נשלושה במפירות, אז הברכה שלה היא מזונות, רק שאם אתה אוכל שתיים, אתה אוכל הרבה, אז זה הופך להיות המוציא וברכת המזון. אבל אתה צריך להרגיש את המפירות בפיצה. כן. צריך להרגיש את הטעם של המפירות בעיסה. בעיסה, כן. צריך שזה עיסה קצת מתוקה. כן, לכן זה תלוי בזה. כן, בדיוק. ויש אומרים שזה נקרא פת גמור, אלא אם כן יש הרבה תבלין או דבש, כמיני מקטיגה שקוראים לקח, שכמעט הדבש והתבלין מעיקר, וכן נוהגים. זאת אומרת, האשכנזים אומרים שצריך להיות אורוב של דברים אחרים, וגם מהם אפילו הכל. עכשיו, הנחמניות שאנחנו מברכים עליהן מזונות, אז הן מתוקות, אבל כנראה שהן עשויות מזונות גם לאשכנזים, כנראה שלא שמים בהם מים, שמים זה. אז זה לא כמו שהרמב"ם מתאר, שזה מאוד מאוד מתוק ומלא כך, אבל זה עם כל זה מזונות, בגלל המציאות שאין בו מים. ויש מפרשים שהוא פת בין מטובלת, בין שאינו מטובלת, שעושים אותם כאבים יבשים וכוססים אותם. כאחים. כאחים יבשים וכוססים אותם. והם מניקים ביסקוויט. ולאחר כדברי כולם, שלאכול אלו הדברים, נותן להם דינים שאמרנו בפת הבא בכסדין. עכשיו, יש מחלוקת במפרשים מאוד מעניינת. האם לכל אחד זה ספק, אם זה מוציא או מזונות, או הלכה היא שכולם זה מזונות. מי שתבור הכותב שכולם זה מזונות. רב עובדיה אומר לכולם זה ספק. מה נפקא מינה? אם אתה מביא מנה אחרונה בארוחה, עשית מוציא. מנה אחרונה בפת הבא בכסדין. אם אנחנו אומרים כאחינו אשכנזים כמו הרב, כמו המשתברורה, שנברך מזונות, מנה אחרונה מברכים עליה. מברכים עליה, זה מזונות, שלושתם הם מזונות. לפי רב עובדיה, אל תברך עליה. כי זה לך ספק אם זה מזונות או מוציא. ואם אכלת לחם, אז אתה לא צריך לברך. ספק ברכות להקל. לכן, לפי הרב עובדיה, כשאדם מביא למנה האחרונה, נגיד, כן, הוגש יש בו עיסה, כן, כמו רוגלות ודברים כאלה, אז לא צריך לברך. אשכנזים, צריך לברך. זה ככה. עכשיו, יש עוגות, כמו עוגות הבית, עוגות ש... זה, אין בזה עיסה ממש. מההתחלה זה היה קמח עם שזה מורב, עם שמן ועם עוגות, סליחה, שמן וביצים ושוקולד והכל. ואין בזה, זה לא עיסה שאיבדו אותה, אלא זה נוזלי, זה בלילה. אחר כך שמים את זה בתנור, אני כולה על מזה מזונות. זה לא תלוי בכמות שאתה אוכל. כמו שאמרת לפני כן, שאם זה לא אפוי, לא צלוי, זה מזונות, גם כן, אם אין פה עיסה, אם זה בדינה, אז אין בזה... זה תמיד מזונות. בסדר? לא משנה הכמות. מה? לא משנה הכמות, כן. זה מאוד חשוב להבין את ההבחנות האלה. עכשיו נעשה קצת... כן, כמו מצה. כן. זה מחלוקת. למה באמת אשכנזים אומרים ברכת המזון על מצה? הלא, הרמה לא חולה. לכאורה, היה צריך לברך מזונות, כמו אחינו הספרדים, שזה הסוג השלישי. אז המנהג אשכנז לברך המוציא, אומרים שכל מי שאוכל מצה, המצה היא נעשית בשביל אנשים שאוכלים מצה במקום לחם. כמו שבפסח, גם הספרדים אומרים, עושים, מוציא.
כי זה הלחם של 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 של, של פסח. אז אומרים, אף אחד לא אוכל מצה כמנה אחרונה. אף אחד לא אוכל מצה כעוגה. כל מי שאוכל מצה, אוכל מצה שזה חשיבות של לחם. וזה הסיבה שאשכנזים, אתם רואים את ההבדל בגישה הלכתית, שאתה משתמשים בדברים שלא כתובים בשולחן ערוך, עושים חילוקים, ועל פי החילוקים האלה נוצרים דינים חדשים. זה מראש, אסור.